אז אנחנו בשיעור יהדות והורות לפרשת יתרו, וקראתי לשיעור הזה להיזכר כל בוקר מחדש. אנחנו, זה הפרשה הכי מרגשת בתורה, אני תמיד אומרת את זה, אני אומרת את זה כמעט על כל פרשה, ובמיוחד על פרשת יתרו, כי זה הפרשה שאנחנו מקבלים בה את עשרת הדיברות. זה הפרשה שבה אנחנו הופכים להיות העם של הקדוש ברוך הוא, הופכים להיות מעם של עבדים לעם סגולה. זה הפרשה שבונה אותנו, זה הפרשה שעושה אותנו מי שאנחנו. והפעם זה עוד אני מתרגשת במיוחד, כי אני מפסח שעבר מחכה לשיעור הזה, לעשות את השיעור הזה, לדבר על עשרת הדיברות. למה? כי בפסח שעבר כבר היינו בקורונה. ואהוד פלוס, הנשיא שלנו, של בית הכנסת של אור תורה, היה כזה מקסים, והוא עבר מבית לבית והביא לכולם סידור מיוחד לפסח. סידור של עדות המזרח. לי בבית אין סידורים של עדות המזרח, רק כשאני הולכת לבית כנסת אני נפגשת בהם. ופתאום בתוך הסידור הזה אני גיליתי דבר שמעולם לא ידעתי על עשרת הדיברות, והיום אני אלמד אתכם את זה. אז אני מחכה מפסח שעבר לשיעור הזה. אז זהו, אנחנו אחרי יציאת מצרים, אנחנו אחרי שבת שירה, שבת שעברה הייתה לנו שבת שירה, הקדוש ברוך הוא קרא לנו את הים, שרנו את שירת הים, נלחמנו בעמלק, והנה אנחנו כולנו עומדים למרגלות הר סיני, כמו שרשי כותב, כאיש אחד בלב אחד באחדות מופלאה, שלצערנו עדיין לא הצלחנו לחזור על עצמה מאז, ובאחדות הזאת אנחנו מקבלים את התורה. את התורה, את עשרת הדיברות, את התורה שבעל פה. וכמו לפני שבועיים שדיברנו בפרשת בו, גם היום אנחנו שוב עם המספר 10. גם אז היינו עם 10 והיום אנחנו שוב עם 10. הפעם בפרשת יתרו זה לא 10 המכות, אלא 10 הדיברות. אבל לפני שאני אתחיל עם השיעור שלנו עצמו, יש לי סיפור מאוד מאוד מרגש, אני חייבת לשתף, שקשור לטו בשבט שעבר עלינו, כשבוע שעבר לא היה לנו שיעור, בגלל האריזות. אז, אבל פספסנו את טו בשבט, היה לנו את טו בשבט. יש לי חברה מאוד טובה בירושלים, והיא זכתה לבנים ולבנות, ובני בנים ובני בנות, למרות שאנחנו באותו גיל, היא פשוט באה מערוץ אחר, היא הגיעה מענף אחר, אז היא זוכה. ובת אחת אומנם נשואה, אבל מאוד, הרבה מאוד שנים חכה לפרי בטן ואין לה. והיא ביקשה ממני לפני הרבה זמן להתפלל על החתן שלה ועל הבת שלה שיזכו לפרי בטן, בתוך כל שאר אלה שמצפים לישועה. ומכיוון שבכל מקרה אני קוראת כל יום תהילים לזרע בר קיימא, אני בתוך קבוצה כזאת שקוראים אחד על השני, נותנים שמות, אז בכל מקרה אני כבר קוראת, אז אני מוסיפה עוד שמות, מותר להוסיף. כל מי שצריך אני מוסיפה. אז הוספתי אותם לתפילה, הוספתי בתפילה של נרות שבת, הוספתי בתפילה של הפרשת חלה, איפה שאפשר הכנסתי את הזוג הזה, איפה שאפשר להתפלל. בערב ט"ו בשבט, יום חמישי, אני מקבלת מהחברה שלי הודעה, שמכיוון שט"ו בשבט הוא חג שיש לו זמן שמסוגל לבנים, לפרי בטן, מדובר על פירות העץ, אנחנו מדברים על פרי ה... בטן, אתם זוכרות מסעודות המינים שנהגנו לעשות פעם כשישבנו ביחד, אז אנחנו מברכות על פרי העץ, אנחנו בעצם מבקשות על הילדים, על אלה שישנו ועל אלה שעדיין לא, אנחנו מבקשות על הילדים. אז היא שלחה הודעה לכל החברות שלה, שהיא מבקשת בשעה 7:30 שעון ישראל, לתת צדקה, מטבע לצדקה, בקופת צדקה, להדליק נר לרבי מאיר בעל הנס, לקרוא את שיר השירים, את כל שיר השירים, ולבקש בסוף, אלוקה דמאיר עננו, שלוש פעמים לזכות הבת שלה והחתן שלה. עכשיו 7:30 שעון ישראל, אתם יודעים, אצלנו זה אמצע היום. אז כתבתי לה, תשמעי, אין לי בעיה להדליק נר ולתת צדקה, אבל שיר השירים צריך לחכות קצת לאחר כך, כי אין לי זמן כרגע לשבת לקרוא את כל שיר השירים. אפשר? אמרה לי, אין בעיה, מתי שאת יכולה תקראי.
אנחנו הרי למדנו שהאדם הוא עץ השדה, והשרף עולה בעיננות, וזה הזמן של ט"ו בשבט, שזה התמצית שממנה בעצם גדל לאחר מכן הפרי, זאת אומרת שגם בזמן שהעץ נראה ערום לגמרי, שהוא נראה כאילו מת כביכול, תמצית החיים כבר מפעמת בו, למרות שאנחנו לא רואים אותו. וזה זמן שמאוד מסוגל לתפילות על הפירות, על הילדים, כמו שאמרנו. ובערב באמת נאמנה להבטחתי, אחרי שסיימתי את יום העבודה שלי, זה באמת היה משהו בסביבות 7:30 פה בערב, ישבתי וקראתי את שיר השירים, ובסוף שיר השירים יש תפילה שאומרים אחרי שיר השירים, צילמתי את העמוד הזה, ושלחתי לה אותו, עם תפילה משלי שהתפילות יענו, ובעזרת השם שיהיה בהצלחה, כאילו שתראה גם שבאמת קיימתי את ההבטחה שלי, וגם שיהיה באמת שיענו תפילתנו. לא תאמינו מה אני רואה בבוקר, כאילו זה סיפור, זה נס, זה פשוט נס. ההודעה הזאת חיכתה לי בבוקר. במזל טוב ובשעה טובה ומוצלחת, נולד תינוק מתוק לשם של החתן והשם של הבת, שמאמצים אותו בין 3 ימים. הם קיבלו את ההודעה אתמול, והיום נסעו לבית החולים להביא אותו. עם 4 תמונות, 2 של הבת שלה עם התינוק ו2 של החתן עם התינוק, שתיהם מרגשות ברמות, האב, החתן שלה עם התינוק, אני ראיתי את התמונה, ממש היו לי דמעות. הבן אדם, רואים בתמונה שהוא חנוק מהתרגשות, כאילו זה פשוט לא להאמין. זאת אומרת, תחשבו על זה, בזמן שהחברה שלי שלחה את ההודעה לכולנו, וביקשה להתפלל על החתן שלה ועל הבת שלה, עדיין לא ידענו כלום, לא הם ולא אנחנו, ידענו שום דבר ממה שמתרחש מתחת לפני השטח. לא היה להם שום מושג שממש עכשיו השרף עולה באילנות ועוד שנייה זה מגיע. שום מושג לא היה. ואני כותבת לחברה שלי, רבי מאיר, ענה ובגדול ענה. מה זה ענה? זה כי זה לא להאמין. זה פשוט לא להאמין. זה פשוט לא להאמין. כי כשאנחנו קיבלנו את ההודעה, הכל נראה בדיוק כמו לפני שבוע, כמו לפני חודש, כמו לפני 4 שנים, כמו לפני 7 שנים. הכל נראה אותו דבר, מת, עקר, אין שום דבר. אין כלום. נראה כאילו בא, ממשיכים להתפלל, עוד פעם מתפללים ועוד פעם מתפללים. מה יצא לנו מכל התפילות האלה? והנה בבוקר, הפרי נווט. זה כל כך לא להאמין. בט"ו בשבט, ממש בט"ו בשבט, הפרי הבשיל, והוא עטוף עכשיו בכל כך הרבה אהבה. ואני חשבתי לעצמי, הנה אנחנו הולכים לקרוא את שירת הים, וכתוב על שירת הים, ובכלל על כל הניסים שנעשו ביציאת מצרים, כתוב שאפילו שפחה על הים ראתה ניסים שאפילו הנביא יחזקאל בן בוזי הכהן לא ראה. ויחזקאל הנביא זה הנביא שראה, היה לו את חזון העצמות היבשות, היה לו את חזון המעשה המרכבה, אחד הנביאים הכי גדולים שהיו לעם ישראל. וכתוב שאפילו שפחה על הים ראתה ניסים שהוא לא ראה. ואני אומרת, ואנחנו עכשיו רואים כזה נס בט"ו בשבט, ממש לפני שירת הים, בזמן שחוצים את הים, ואנחנו רואים כזה נס. אז אני מספרת לכם על ניסים, כי ניסים צריך לפרסם. ואלה דברים שבאמת אנחנו צריכים לקחת אותם איתנו, ושיתנו לנו את הכוח ואת התעצומות לעבור את כל התקופות הקשות שאנחנו צריכים לעבור. כי ניסים מתרחשים. אם אנחנו רק מספיק רגישים כדי לראות אותם, כדי לשים לב לזה שהם שם, אז רואים שהם שם. הזוג שלא האמין שיהיה לו אי פעם ילדים, שכל כך הרבה שנים מתפללים, שכל כך הרבה אנשים מתפללים, שנראה כמו עץ ערום שעומד בחורף ואין לו פירות, בבום אחד, ביום אחד בנהפוך הוא. אומרים גם שט"ו בשבט זה 30 יום מפורים, שזה נהפוך הוא בפורים, ושבעצם ט"ו בשבט זה תחילת הנהפוך הוא. כי בעצם בט"ו בשבט, למה הכל מתהפך? כי בדרך כלל הגשם מגיע מהשמיים, המים מגיעים מהשמיים, העצים מקבלים את השמש ואת המים מלמעלה, ובט"ו בשבט זה מתהפך, כי פתאום זה מלמטה. השרף עולה באילנות, נגד כוח המשיכה, נגד הטבע, נגד מה שטבעי. מדהים. אז זהו, הייתי חייבת לשתף אתכם בסיפור הזה, בנס הענקי הזה, ולתת לנו כוח להאמין שניסים קורים, ניסים קורים, ניסים קורים. אז זהו. אז בואו נחזור אלינו, אנחנו פרשת יתרו, 10 הדיברות.
אני רוצה עוד פעם להזכיר את המספר 10, דיברנו עליו פעם שעברה, אבל עוד פעם אני רוצה כמה מילים לרענן. דיברנו על זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, 10 פעמים הקדוש ברוך הוא אמר, דיבר, אמר משהו, ומאמירה שלו נברא עוד נדבך לעולם הזה. בעשרה מאמרות נברא העולם. 10 פעמים השורש אמר מופיע בסיפור הבריאה בספר בראשית. בעשרה מאמרות הקדוש ברוך הוא מימש מחשבה, רעיון, באמצעות הדיבור, הוא ברא עולם יש מאין. מן המחשבת שלו הוא ברא את העולם. ודיברנו על זה כבר, שיש את המילה הזאת שכולנו מכירים, אברה קדברה, שכולם אומרים על כאילו, אברה קדברה ונהיה נס, ובאמת המילים האלה, אברה קדברה, אלה מילים בארמית, שהמשמעות שלהם זה אדבר ויהי כדברי. אדבר ויהי כדברי, אדברה כדברה, אדבר ויהי כמו שאני אומר. ואנחנו, מזכירה לנו גם שאנחנו ממשיכים, הקדוש ברוך הוא ממשיך לדבר ולברוא את העולם כל יום מחדש, ועל זה אנחנו מברכים גם כל יום בתפילה, המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כי כל יום מחדש העולם הזה מתחדש ומוחזק בעצם באמצעות הדיבור של הקדוש ברוך הוא. את המספר 10 פגשנו גם אצל אברהם אבינו, אבי האומה שלנו, 10 ניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו, 10 ניסיונות שהרב לאו אמר עליהם שהם נקודות הזיכוי של לעם ישראל, שבזכות 10 הניסיונות האלה אנחנו הבנים שלו זכינו ל10 ניסים במצרים, ו10 ניסים על הים, ו10 פעמים שניסו בני ישראל את הקדוש ברוך הוא במדבר. יש המון המון משמעויות למספר 10. 10 הוא גם מספר הספירות שיש. אתם בוודאי שמעתם על 10 הספירות, שמדברים עליהם הרבה, שזה בעצם 10 המידות או 10 האופנים שבהם הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. 10 הספירות, כמו המכות שדיברנו עליהן בפרשת בו ובהרה, גם מחולקות הן ל-3 ו-7. בפרשת והרה היו 7 מהמכות, שזה מרומז בשתי אותיות הראשונות של והרה, הו"א והא"א, ובפרשת בו 3 מכות, שגם כן מרומזות בשתי האותיות ב' וא', שזה ביחד 3. אז המבנה הזה של ה-3 וה-7 הוא מבנה מאוד... מאוד, מאוד נפוץ בתורה שלנו, הוא נמצא שם הרבה, גם הספירות מחולקות ל-3 ו-7, 3 ספירות של הראש ועוד 7 של הגוף, 3 של הראש הם אלה שקשורות בשכל, וה-7 של הגוף קשורות לרגשות, ובאופן כללי אנחנו יכולים לומר על 10 הספירות האלה שהם כוחות אנרגטיים אנושיים שמקבילים או מקבלים את החיות שלהם מ10 הכוחות שבהם הקדוש ברוך הוא מביא את עצמו לידי ביטוי בעולם, משתמש בהם בעולם. זה 10 תכונות הנפש שלנו, 10 האפיונים שלנו, 10 המידות שלנו. אז 3 העליונות, כמו שאמרתי, קשורות לשכל, לחוכמה, לתהליכים קוגניטיביים, וה7 התחתונות קשורות לנשמה, לרגשות, לתחושות וכו'. ולמה החלוקה הזאת היא חשובה לנו להבין? מכיוון שעד שאנחנו לא מבינים משהו בשכל, עד שאנחנו לא מבינים משהו בראש, אין לנו שום יכולת לעשות עם הדבר בעצמנו שום דבר. זאת אומרת, כדי שאנחנו נוכל לעשות שינוי בעצמנו, צריכה קודם כל כמובן להיות הבנה. הרבה פעמים לאנשים שבאים אליי לעבודה, אני מסבירה את זה במילים יותר פשוטות, אי אפשר לתקן מה שלא רואים. אנחנו צריכים לראות משהו כדי לדעת שהוא מקולקל, כדי לדעת איפה הוא מקולקל ואיפה צריך לתקן אותו. באותו אופן זאת ההבנה. ברגע שבן אדם יש לו הבנה לגבי עניין מסוים, אז יש לו את היכולת לקחת, למצוא את הכלים ואת הכוח לעשות את השינוי בעצמו. זאת אומרת, ההבנה היא בעצם, במובן מסוים, סוכן של שינוי. זה שגורם למשנע, מסיע, מניע את המידע הזה שיהפוך למשהו שאפשר לעשות איתו איזשהו שינוי. והשינוי הזה זאת בעצם עבודת המידות שלנו. והסיבה, אני אוהבת מאוד את המילה מידה, הרבה יותר מאשר תכונה או אופי, מכיוון שמידה זה משהו שהוא על ספקטרום, זה רצף, זה מדוד, אפשר למדוד אותו, הוא יכול להיות קצת או הרבה. אבל כשאנחנו מדברים על תכונה, מדברים על תוכן, זה כאילו, זה פחות גמיש לעבוד איתו, זה שם, זה מין תוכן, זה יושב שם,
זה מין כבד כזה. אין, אי אפשר כל כך לשחק את זה עם תכונה. זה מה יש. אני כזה, מה לעשות? זה מי שאני. זה לא כמו מידה שאפשר להזיז אותה ממקום למקום, למתוח, להזיז, יותר גמיש. אופי זה בכלל כמו קד חרס כבר, אחרי ששרפו אותו בתנור. זה כבר אפיון, זה האופי שלי. אני לא יכול להשתנות יותר. אז הסמנטיקה היא חשובה. המילים שאנחנו משתמשים בהם הן חשובות, ולכן גם חשוב להשתמש דווקא במילים במידה ולא דווקא בתכונה ובאופי, כי מידה יש לה יכולת של גמישות, של שינוי. למשל, להגיד על ילד שהוא עקשן, זה מקבע במקום שלילי. אבל להגיד על ילד שהוא יודע להתעקש, זה כבר דבר חיובי להגיד עליו. כי לפעמים צריך לדעת להתעקש. אז ילד שיודע להתעקש, אנחנו אומרים לו, זה חיובי הדבר הזה. אבל שבאים ומלבישים עליו כבר את התכונה או את האופי, הוא לא, אתה עקשן, מה הוא יכול לעשות עם זה? אין לו מה לעשות, הוא תקוע עם הדבר. אז צריך לתת את הדברים, את הסמנטיקה, המילים שאנחנו משתמשים בהם, באופן כזה שתהיה אפשרות לעבוד איתם, שיהיה אפשרות לשנות, שזה יהיה גמיש, שאפשר יהיה לעשות שינוי, שיהיה תזוזה, שתהיה תנועה, שיהיה חיים. בעצם המהות של המילים שאנחנו בעצם מאפשרים לעצמנו לגייס רצון, ורצון בסיכול אותיות זה צינור, לשינוי. כי צריך הרבה כוח לשינוי. צריך את הרצון, את כוח הרצון, כדי לחולל איזשהו שינוי. אבל לפני שאפשר יהיה לחולל את השינוי, צריכה להיות הבנה מה לא תקין, מה לא בסדר, או מה אני עוד לא הבנתי כשאני צריכה להבין כדי שאני אוכל לעשות את השינוי שאני רוצה לעשות. זה עדיין לא אומר שהשינוי יתרחש בככה, אבל קודם כל צריכה להיות ההבנה. צריך להיות מאמץ. ובלי רצון המאמץ לא יישא פרי. אם דיברנו על ט"ו בשבט מקודם, אז אי אפשר שיהיה פרי בלי מאמץ. ואם אנחנו חושבים על זה גם על השרף שעולה באילנות, כמה מאמץ צריך השרף הזה ללכת נגד כוח המשיכה של הטבע, כי הוא רוצה להוציא פרי. זאת אומרת שנדרש מאמץ מאוד מאוד גדול. והסיבה שאנחנו מדברים כרגע על מילים ועל סמנטיקה, תכף אתם גם תבינו אותה בהמשך, כי יש לזה משמעות למילים שבהם אנחנו מקבלים ומשתמשים. אז בעצם מתן תורה, מסרת הדיברות, זה המפגש הראשוני בעצם שלנו כעם, מפגש בלתי אמצעי, ללא תיווך של נביא, בינינו, בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא. את שתי הדיברות הראשונות שמענו מפי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. זאת אומרת, זה הפעם הראשונה והיחידה שעם ישראל שמע, או כאילו היה בקשר עם הקדוש ברוך הוא בלי תיווך של נביא. וזה מעמד מיוחד לא רק בגלל שנמסרה בו התורה שבעל פה, אלא מכיוון שבמעמד הזה השתנתה המהות של העולם. המחיצה שהייתה בין העולמות העליונים לעולם שלנו, לעולמות התחתונים, הוסרה. משהו השתנה במהות של העולם כפי שהוא היה עד היום. הרבי מלובביץ' מסביר את זה על פי הדברים של חז"ל, במדרש שמות, והוא אומר, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, גזר ואמר, השמיים, שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא מראש ברא אותו עם חלוקה. השמיים שייכים לקדוש ברוך הוא, והארץ שייכת לבני אדם. כשביקש ליתן תורה, ביטל גזרה ראשונה ואמר, התחתונים יעלו לעליונים והעליונים ירדו לתחתונים, שנאמר וירד השם על הר סיני. זאת אומרת, החלוקה הזאת, הגזרה שנגזרה בבריאה, שהשמיים לקדוש ברוך הוא והארץ לבני אדם, התבטלה הגזרה הזאת, כן? כי עכשיו התחתונים, אנחנו שלמטה, יכולנו להגיע לקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ירד עד אלינו על הר סיני. משהו במהות של העולם, באופן שבה העולם מתנהל עד היום, השתנתה לחלוטין. אנחנו מבינים שהייתה הפרדה עד לאותו רגע, שזה מימד של שמיים ומימד של בני אדם, של הארץ, וההפרדה הזאת לא נתנה בעצם מקום לקשר
בין הגשמיות, שזה העולם הזה, לבין הרוחניות, שזה השמיים, של העולמות העליונים. במעמד הר סיני נוצר הגשר, הקשר, הגשר, שמחבר בין העולמות העליונים לתחתונים, ולהפך, בין העולמות התחתונים לעולמות העליונים, בין הגשמי לרוחני, כן? וכמו שהמדרש כתב, התחתונים יעלו לעליונים, והעליונים ירדו לתחתונים. דיברנו על זה גם שדיברנו על הברכות, על זה שאנחנו מברכים לפני שאנחנו אוכלים, על הקטע של המותר והאסור, על ניצוצות של קדושה, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אם אתם לא זוכרות, אנחנו נחזור על השיעור הזה, בעזרת השם. אבל עכשיו יש קשר, ומי שעושה את הקשר הזה, זה אנחנו, העם היהודי. אנחנו קיבלנו את התפקיד, כשמדברים על העם הנבחר, אז אנחנו נבחרנו להיות הקשר. אנחנו אלה שיש לנו את היכולת לקשור ולחבר בין העולמות העליונים לעולמות התחתונים. למה? מכיוון שבמעמד הר סיני קיבלנו כולנו ניצוץ אלוקי. משהו שיש רק לעם היהודי שמאפשר לו את הקשר המיוחד הזה בין העולמות העליונים התחתונים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מדברים פה על רוחניות, אנחנו לא מדברים פה על חוכמה, אנחנו מדברים פה על, מש, על, על בעצם על היכולת באמצעות המצוות לחבר בין העולמות העליונים לתחתונים. אנחנו קיבלנו עבודה, ועבודה לא פשוטה. עבודה מחייבת ועבודה לא פשוטה. המעמד הזה של הר סיני מתואר במקורות שלנו כחתונה. בין הקדוש ברוך הוא לעמיס לכנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא החתן וכנסת ישראל היא הקלה. לוחות הברית הם הכתובה והתורה היא הטבעת. טבעת הקידושים, כתוב, וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי בצדק, במשפט, ובחסד וברחמים, וארסתיך לי באמונה, וידעת את השם. אנחנו יודעים שלדעת זה גם אחת המילים שמשתמשים בהם כדי לתאר יחסי אישות בין גבר לאישה, והאדם ידע את חווה. אז אנחנו יודעים שידיעה זה צורת הקרבה הכי גדולה והכי אינטימית שיכולה להיות בין שניים. בין שני דברים. אז עכשיו אנחנו בעצם במעמד הר סיני, לא סתם יש כאן התרגשות מאוד גדולה, אנחנו בתחילת המערכת הזוגית המאוד מאוד מיוחדת הזאת בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ואנחנו בעזרת השם נדבר על הדבר הזה יותר כשנגיע לחג השבועות. אז בואו נקרא את עשרת הדיברות ונראה על מה אנחנו מדברים בעצם. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים, אשר הוציאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. זה הדיבר הראשון. אני קדוש ברוך הוא, תדע מי אני. זה אני. תדע שאני, יש רק אני. שתיים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אני השם אלוקיך אל קנה פוקד אבות אבון אבות על בנים על שלשים ועל רבעים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי. הדיבר השני הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ואלה שתי הדיברות הראשונות ששמענו מפי השם. אחד, אני זה אני השם אלוקיך, מי שהוציא אותך ממצרים זה אני, זה שמדבר איתך עכשיו, כן? הוא משתמש במילה אנוכי. הוא משתמש במילה אנוכי מכיוון שאומרים שהתורה דיברה בשפת בני אדם. מכיוון שאנוכי זאת מילה שקשורה לשפה המצרית. והקדוש ברוך הוא השתמש במילים שאנחנו נוכל להבין, כי אנחנו הרגע יצאנו ממצרים. אז שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, זה דבר אחד, זה אני, תכיר בזה שאני זה אני, כן? אני הוא זה שעשיתי לך את כל הניסים הזה, אני זה שבחרתי בך, בך, בעם ישראל, להיות לי לעם, זה אני. אני ואת, ואתם, זה עכשיו הקשר בין שנינו. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא לעבוד, לא לעשות לי תמונות, אני אין לי דמות ואין לי צורה, ולא עובדים אותי בשום דרך שבהם עובדים כל העמים האחרים את ה... את האלילים שלהם, שהם בונים לעצמם פסל, ואז הם עומדים ומשתחווים לפסל שהם בנו לעצמם, כאילו, וקוראים לו אלוהים, כאילו, זה הרי לא נורמלי, כאילו, תבינו שזה לא נורמלי, או הם מגיעים מהמצרים, המצרים סגדו לכבשים, הם עבדו את הכבשים, היו בשבילהם אלילים, זה היה האלוהים שלהם, בגלל זה ביציאת מצרים נקשר כבש,
למיטה, והכבש נשחט, והכבש של הדם של הכבש היה על המזוזות של הבתים, מכיוון שזה היה האלוהים של מצרים. שלוש, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. כן? השם אומר לנו, אתם לא יכולים להשתמש בשם שלי ככה סתם. לא להישבע בשמי וגם לא להשתמש בשמי ככה סתם. יש השמות, המילים, הדיבור, יש לו כוח, ואי אפשר להשתמש בשמות של הקדוש ברוך הוא סתם כך. זה כל כך חשוב שהקדוש ברוך הוא יקדיש לעניין דיבר שלם. כן? בזבז על זה דיבר שלם על העניין הזה. ארבע, זכור את יום השבת לקודשו. ששת ימים תעבוד ועשתה כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך, עבדך ועמתך, ובהמתך, וגרך אשר בשעריך. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו. מה הוא אומר לנו בעצם הקדוש ברוך הוא בדיבר הרביעי הזה? הוא אומר לנו, אני נותן לכם עכשיו להשתמש בעולם. שישה ימים תעשו בעולם מה שאתם רוצים. תעבדו ותעשו את כל המלאכות שלכם, תיצרו מה שאתם רוצים, תשתמשו בעולם שלי כאילו הוא שלכם. אבל פעם בשבוע, ביום השביעי, החוזה בינינו הוא זה שיום אחד בשבוע, כשזו היום השביעי שבו אני נחתי, גם אתם נחים, וביום הזה אתם מחזירים את העולם לקדוש ברוך הוא. ביום הזה אתם זוכרים, ביום הזה אתם זוכרים שהעולם הזה הוא לא שלכם, אלא אתם עורכים בעולם שלי, וביום הזה אתם מחזירים אותו אליי. אתם לא עושים שום דבר, אתם לא משתמשים בו בשום אופן של יצירה כמו שהשתמשתם בו במהלך השבוע. פעם בשבוע אתם זוכרים את היחס של מי מנהל את העולם ושל מי העולם הזה, וזה שיש כאן קדוש ברוך הוא שבעצם נתן לכם את העולם. מצד אחד זה נשמע כמו מטלה מאוד קשה, מצד שני אנחנו יודעים היום יותר אפילו, מכיוון שהמחקרים וכל העולם של הפסיכולוגיה והרגשות מאוד מפותח היום, כמה הרבה מחלות יש בעולם בגלל סטרס, בגלל תעוקה, זה נקרא בעברית, בגלל חרדות, בגלל דיכאונות, בגלל שאנשים לא נחים, בגלל שאנשים לא מפסיקים, בגלל שאנשים לא מוצאים זמן ממש לנשום ולהרגיע את המערכות שלהם. כל הזמן בעשייה, כל הזמן בתנועה, כל הזמן מול מסכים ומסכות, וכל הזמן עסוקים. אין רגע אין כמעט רגעים שבהם הבן אדם נסגר עם עצמו ומרגיש את עצמו, חושב עם עצמו, נמצא את... תחשבו על עצמכם בתור ילדות, שהייתם ילדות. איזה עולם אחר זה היה? לשבת על הדשא, להסתכל על העננים, לחשוב מחשבות, לדבר עם עצמנו, לטייל, לכתוב, יומנים, מי עושה את זה היום? אנשים לא מחוברים לעצמם, והמנוחה הכפויה הזאת היא הבריאות הכי גדולה, הרגשית, הנפשית, הפסיכולוגית שיש לבני אדם. הפעם בשבוע הזאת להתנתק מהכל, מכל מה שלוקח את אותנו מעצמנו בעצם, ולהתחבר בחזרה אל עצמנו, אל מי שאנחנו, להתקרקע, להתאגן בחזרה, מהמילה עוגן, כן? גם אל עצמנו וגם למשפחה שלנו. דברים שבמהלך השבוע אין לנו זמן לעשות. אנחנו כל כך עסוקים עם כל כך הרבה דברים. אז אני לא זוכרת מי אמר את זה, אני חושבת שזה היה אחד העם, אם אני לא טועה, אם אני יכול להיות שאני טועה, והוא אמר, יותר ממה ששמרו עם ישראל את השבת, השבת שמרה על עם ישראל. כי מה שמייחד אותנו מכל שאר העמים, זה היכולת הזאת שלנו, למרות הכל, נגד הטבע, כמו השרף הזה שעולה בלינות, נגד הטבע, לעצור את הכל, את כל המרוץ המטורף הזה, פעם בשבוע לעצור ולהגיד שבת. שובתים. מתכנסים בחזרה פנימה, מתחברים בחזרה לעצמנו, מרגיעים את המערכת, מורידים את רמות הקורטיזול, נושמים, חוזרים לטבע, חוזרים לעצמנו, מפסיקים את המרוץ המטורף הזה, על אחת כמה וכמה חשוב בתקופה הזאת המודרנית שאנחנו חיים.
אז אלה חמשת, אלה ארבעת הדיברות הראשונות. הדיבר החמישי, כבד את אביך ואת אמך. מעניין שהדיבר הזה מופיע בחמשת הדיברות הראשונות, הידועות בתור הדיברות שבין אדם למקום, בין אדם לשם אלוקיך. מה קשור כבד את אביך ואת אמך ליחסים של הבן אדם עם הקדוש ברוך הוא? לכאורה לא קשור. אלא אם אנחנו נזכרים שכתוב שלושה שותפים יש לו לאדם. אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא כאן בעניין? אנחנו יודעים בספר בראשית שהקדוש ברוך הוא הכין מהעיסה, כן, את אדם וחווה ונפח בהם נשמת חיים. זאת אומרת, הבשר והעצמות מגיעים מהאימא ומהאבא, אבל הנשמה, הנפש, מגיעה מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר את ההורים האלה להיות האבא והאימא שלך, אתה צריך לכבד אותם, מכיוון שלקדוש ברוך הוא, הם משותפים של הקדוש ברוך הוא, במעשה היצירה שלך. עצם זה שאני הגעתי לעולם, דרך ההורים הספציפיים האלה, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר שאני אגיע לעולם דרך ההורים הספציפיים האלה. הוא שותף במעשה היצירה שלי. ולכן, כשאני מכבדת את האבא ואת האמא שלי, גם את אלה שלא ראויים לכבוד בכלל, ויש הורים כאלה שלא רואים, את אלה שראויים לכבוד זה לא בעיה. לא בעיה לכבד. הבעיה זה לכבד את אלה שלא ראויים לכבוד. ויש הרבה אנשים כאלה שיש להם הורים שלא עשו להם הרבה טוב בחיים. ובכל זאת הם נדרשים לכבד אותם. לא כתוב אהוב את אביך ואת אמך. כתוב לכבד. למה? מכיוון שהם שותפים של הקדוש ברוך הוא במעשה הבריאה, היצירה שלי. והקדוש ברוך הוא מבטיח גם, קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. יש כאן הבטחה, כי הוא אומר, הוא יודע, זו הולכת להיות משימה לא פשוטה להרבה מאוד אנשים, לכבד את ההורים שלהם. הרבה ילדים נפגעים במהלך החיים שלהם מההורים שלהם. הם לא גדלים במקומות טובים. וזה מאוד קשה לכבד את ההורים שלהם, אבל יש כאן הבטחה. תכבדו את ההורים שלכם ותזכו להאריכות ימים על האדמה הזאת. ותכבדו אותם מכיוון שאני, הם שותפים שלי במעשה היצירה שלכם. ואז אנחנו עוברים לצד השני של עשרת הדיברות, חמש הדיברות שהם בין אדם לחברו. היינו בחמש הדיברות של בין אדם למקום, עכשיו אנחנו בחמש הדיברות של בין אדם לחברו. לא תרצח, ברור. לא תנאף, ברור. אני לא צריכים להסביר את זה, נכון? תעשו לי עם הראש שאני יודע, נכון? לא צריכים להסביר את זה. לא תגנוב, ברור. לא תענה ברעך עד שקר, אולי זה לא כל כך ברור, אבל זה ברור גם כן. אנחנו צריכים לשמור על יושרה, על אמת, לא להעיד בבית משפט דברי שקר, לא להזיק לבן אדם אחר, כי הרי כל התורה כולה עומדת על ואהבת לרעך כמוך. אם אני מעידה עדות שקר, אני פוגעת בבן אדם אחר, אני פוגעת בתורה כולה, אני פוגעת ואהבת לרעך כמוך. לא תנאף, תישאר נאמן. נאמן לבן אדם, לא רק לא תנאף בתוך חיי הזוגיות שלך, לא תנאף בכלל, תישאר נאמן לאנשים שהם חלק מהחיים שלך, תישאר נאמן לחברים שלך, אל תפגע, אל תגנוב, לגנוב זה לא רק רכוש, לגנוב זה גם דעת, זאת אחת הסיבות שבגללם אני מאוד מקפידה בשיעורים שלי בדפים, מי שרואה אותם, לרשום כל דבר מאיפה אני לוקחת, כי זה גם כן גניבת דעת, כתוב בפרקי אבות, כל המביא דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. אז גם זה גניבה, לא לגנוב. לא לגנוב את דעתו גם של מישהו אחר, לא להגיד למישהו דברים בערך, תהיו ישרים, תהיו הוגנים. לא תרצח זה לא רק ממש רצח, אנחנו יודעים שכל המלבין פני אדם ברבים כאילו רצח אותו. למה? כי כשבן אדם פוגעים בו, והוא מתבייש, אז הדם יורד לו מהפנים לרגליים, זה ממש שפיכת דמים, כאילו שפך דם. אז לא לרצוח זה לא רק לקחת אקדח ולראות במישהו ולהרוג בו, להרוג אותו. לא לרצוח זה גם לא לבייש על בן אדם אחר, לא להחזיר לבן אדם שעשה לך טוב רע.
לא להתנהג לאנשים בצורה לא יפה, בצורה שתביך אותם, בצורה שתבייש אותם, לא לעשות את זה. זה גם רצח. לא רצח של חיים ממש, אבל זה סוג של רצח. והדיבר האחרון הוא לא תחמוד. אבל לא סתם לא תחמוד. לא תחמוד ביתר רעיך, לא תחמוד אשת רעיך, ועבדו, ועמתו, ושורו, וחמורו, וכל אשר לרעיך. מה, לא מספיק היה להגיד לא תחמוד, כמו האלה מלמעלה, לא תרצח, לא תגנב. בשביל מה צריך את כל הפירוט הזה של הלא תחמוד? אני אגיד לכם למה. מכיוון שהרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על אנשים אחרים, אנחנו רואים רק את מה שאנחנו חומדים. כן? רואים רק את העגיל, או את הטבעת, או את השרשרת, או את האוטו, או את הבית. אבל הבא הקדוש ברוך הוא ואומר לנו, תבינו, זה עסקת חבילה. הבן אדם הזה אולי יש לו את האוטו ואת הבית ואת השרשרת ואת הטבעת, אבל יש לו גם הרבה דברים אחרים שאולי אתם לא רוצים. אי אפשר לקבל רק חלק מהדברים. אם לוקחים, אם אתה רוצה את מה שיש למישהו אחר, אז אתה צריך לקבל את כל החבילה, את כל השק. את הטוב עם הרע. אז עדיף לא, אל תחמוד. תאר שמח בחלקך, אל תסתכל על מה יש לאחרים, כי מה שיש לאחרים זה אולי נראה נוצץ ואולי נראה מפתה, אבל זה לא בהכרח, כי מאחורי הנוצץ והמפתה יש עוד הרבה דברים אחרים שאתה אפילו לא יודע שנמצאים שם. ומעמד הר סיני מסתיים בו, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת הר השן, וירם וינו ויעמדו מרחוק, הם כל כך נבהלו מעצם המעמד. ויאמר השם אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי עמכם. זהו, זה המעמד הזה היה. אתם שעמדתם שם וכולנו עמדנו שם, ראינו שמן השמיים הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו. זאת עובדה שלא ניתנת לערעור, מכיוון שכל העם עמד וחווה את הדבר הזה בעצמו. תחשבו על זה שנגיד שלושה או ארבעה דורות אחר, אפילו נגיד אלה שנכנסו, אלה שנולדו במדבר ונכנסו לארץ ישראל, היו באים הסבים והסבתות שלהם ויגידו להם, היה מעמד הר סיני, באמת? מי היה שם? אנחנו היינו שם, האבא שלנו היה שם, ואבא שלנו סיפר לנו שהוא היה שם. אז זה לא יכול להיות שהיה דבר שמיליוני איש סיפרו לבנים שלהם שהיו, שזה היה, וזה לא היה. אי אפשר להמציא כזה שקר. זה בלתי אפשרי להמציא כזה שקר. לכזה שקר אין רגליים, הוא לא היה שורד כלום. ובטח לא אלפי שנה, כמו שהאמת הזאת שורדת אצלנו. אז בעצם אנחנו חוזרים בחזרה שהדרך היחידה לייצר שינוי, שדיברנו עליו קודם, זה דרך השכל, דרך ההבנה. זאת אומרת, רק בעזרת ההבנה, כמו שאמרנו, בן אדם יכול לגייס מספיק כוח רצון, להניע שינוי עמוק של עצמו, של המידות, לשנות את עצמו. ואת הכוח הזה, איפה אנחנו רוכשים? איך אנחנו רוכשים את הכוח הזה? מאיפה מגייסים את הכוח הזה? מאיפה מגרילים אותו? מגרילים אותו בתפילה. כי מה עושה התפילה? התפילה מקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא. פעם היו קורבנות שהיה בית המקדש. קורבן זה מלשון קרוב. המילה קורבן זה מלשון קרוב. קרבה. להקריב מהמילה קרבה. היום זה תפילה. איפה אנחנו מקריבים קורבנות היום כשאין בית מקדש? כתוב, דוד המלך אומר, תיקון תפילתי קטורת לפניך. מסעת כפיים מנחת ערב, זה דוד המלך אומר. הוא אומר בספר הושע כתוב, קחו עמכם דברים ושובו אל השם, אמרו אליו, כל תישא עוון וכך טוב, ונשלמה פרים שפתנו. בשפתיים שלנו זה במקום הפרים שהיו מוקרבים קורבן על המזבח בבית המקדש. רבי יוסף קרא מפרש לנו, חז"ל קבעו את התפילות כנגד הקורבנות שהיו מקריבים בבית המקדש. למשל, תפילת שחרית כנגד קורבן התמיד של שחר שהקריבו כל בוקר. ותפילת מנחה כנגד קורבן התמיד של בין הארבעים וכך הלאה וכך הלאה.
זאת אומרת, אם פעם היה לנו בבית המקדש את עבודת הקורבנות שהיו הכהנים עושים כדי לשמור על הקרבה שבין העם לקדוש ברוך הוא, מאז שחרב בית המקדש ואין לנו את היכולת הזאת, חז"ל קבעו שהתפילה, העבודה, התפילה היא כנגד עבודת הקורבנות. כל בן אדם שמתפלל הוא בעצם מקריב קורבן. באיזה אופן מקריב קורבן? הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. ובכל פעם שבן אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא בעצם מתקרב למהות הפנימית שלו, שבתוכו נמצא חלק של הקדוש ברוך הוא. אז מתקרב לעצמו ולקדוש ברוך הוא. ומתוך הקרבה הזו מתגלה בבן אדם הכוח, היכולת לעשות דברים שלא היה לו כוח לעשות קודם. המון כוח נולד מזה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שעל מנת ליצור קרבה, על מנת לשמר קרבה, על מנת להמשיך ולפתח קרבה, יש צורך במאמץ יומיומי. זה לא משהו שעושים אותו פעם ב, אלא צריך משהו שהוא יהיה קבוע, יומיומי, עקבי. איך? באמצעות כוח הרצון. וככל שעושים יותר, יש יותר כוח ויש יותר רצון לעשות עוד מאותו דבר. הדבקות הבלתי מתפשרת הזאת היא משהו שהיא זאת שבעצם מזינה את עצמה ונותנת לנו עוד כוח לעשות עוד. ודרך הקשר, מכיוון שאמרנו שמעמד הר סיני הוא חתונה שבין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לכנסת ישראל, אנחנו לומדים דרך הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא בעצם לא רק על הקשר שלנו עם בורא עולם, אלא אנחנו לומדים בכלל על קשר, על כל קשר שאנחנו רוצים להיות בו, במיוחד כשמדובר בזוגיות. אז כמובן על זוגיות, על הקשר שלנו עם בני הזוג שלנו, הקשר שלנו עם הילדים שלנו, במעגלים מתרחבים, הקשר עם בני משפחה, הקשר עם חברים, קשר עם קהילה, הכל זה קשר. ועל קשר, על איך להיות בקשר, איך להיות בדבר הזה, אנחנו לומדים מתוך הקשר עם הקדוש ברוך הוא. האימון הזה היומיומי של הקרבה עם השם, מאמנת לנו את השרירים של קרבה עם בני אדם. זאת אותה עבודה. אם יש את היכולת לעשות את זה עם הקדוש ברוך הוא, יש לנו את היכולת לעשות את זה גם עם אנשים אחרים. כי הקרבה הזאת היא קרבה מיוחדת. זה לא סתם קרבה. אם לא משקיעים בקשר, ואם לא עובדים עליו על בסיס יומיומי, הוא הולך ומתרופף, הוא הולך ומתמוסס, והוא הולך ונעלם. קשר זה דבר שצריכים להשקיע בו על בסיס יומיומי. אז אנחנו בעצם אומרים, אנחנו כל יום צריכים לדבר עם השם, אנחנו כל יום צריכים לקרוא לו, כן? כדי לשמור אותו על הקשר. והקריאה הזאת היא קריאה לקרבה, היא קריאה לאהבה, היא קריאה בוא נהיה ביחד. והקריאה הכי גדולה שאנחנו קוראים כל יום, זאת קריאת שמה. פעמיים ביום באהבה, אנחנו קוראים את קריאת שמה. בקריאת שמה יש שלוש פרשיות מן התורה. יש את פרשת שמה, פרשת והיה עם שמוע ופרשת ציצית. בואו אני אקריא לכם אותם, את שלושת הפרשיות האלה שנמצאות בקריאת שמה. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובתנוחה. וקשרתם לאות על ידיך, ראילות תטפות בינניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זה הפרשייה הראשונה. שנייה. והיה, אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם. ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארצכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת דגנך ותירושך ויצרך, ונתתי עשת בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. ישמרו לכם פנפתי לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם. וחרה אף אדוני בכם, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ טובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידיכם, והיו לו תוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לתת להם כימי השמיים על הארץ. פרשה שלישית. ויאמר אדוני אל משה לאמור,
דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, ועשו להם ציצית על כפי בגדיהם לדורתם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוקיכם. אני אדוני אלוקיכם אשר רוצה אתכם ארץ מצרים להיות לכם לאלוקים, אני אדוני אלוהיכם אמת. דרך אגב, רק שתדעו, במזוזות שלנו יש את שתי הפרשיות הראשונות במזוזות שלנו, ובתפילין יש ארבע פרשיות, השתיים האלה ועוד השתיים שיש במזוזה ועוד שתי פרשיות, אחת נקראת פרשת קדש מספר שמות, ועוד אחת פרשת והיה כי יביך, זה נמצא בתפילין. שואלים בתלמוד הירושלמי במסכת ברכות, מפני מה קוראים שתי פרשיות הללו בכל יום? בשביל מה קוראים את הפרשיות האלה של קריאת שמה? רבי לוי ורבי סימון, הם שואלים שני אלה. רבי סימון אמר, מפני שכתוב בהם שכיבה וקימה. מאוד פשוט. כתוב בפרשיות האלה בשוכבך ובקומך, אז מאוד כפשוטו. אז צריכים פעמיים ביום לקרוא את זה, כשקמים בבוקר וכשהולכים לישון. פשוט. רבי לוי אומר, מפני שעשרת הדיברות כלולות בהן. ופה הגענו לאן שרציתי להגיד לכם. אני לא ידעתי את זה. לא היה לי מושג קלו שבקלושים, שבקריאת שמה, שאנחנו קוראים פעמיים ביום, בבוקר ובערב, יש את עשרת הדיברות. וסליחה, אבל איפה הם? הקראתי לכם אותם. שמעתם את עשרת הדיברות? לא. אז איפה הם מסתתרות? מסתבר שהם שם. בוא נחזור לפרשה הראשונה, פרשת שמה. המשפט הראשון, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זה כנגד הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך, אחד. שמה ישראל, השם אלוקיך, השם אלוקנו, אני השם אלוקיך. זה הדיבר הראשון. ואז ממשיך, השם אחד, זה הדיבר השני. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, יש רק אחד. לא לעשות עוד, יש רק השם אחד, זה הדיבר השני. ואהבת את השם אלוקיך, זה אומר, זה כנגד איזה דיבר? זה כנגד הדיבר לא תיסה. לא תיסה את שם אלוקיך לשווא. ולמה? כתוב במסכת ברכות, מי שאוהב את המלך לא נשבע בשמו ומשקר. לא תיסה את שם אלוקיך לשווא, אל תשבע בשמי, אל תיסה את שמי לשווא. ואומרת במסכת ברכות, הם אומרים, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא לא נשבע בשמו ומשקר. אז אם אנחנו אומרים ואהבת את השם אלוקיך, זה תזכור, זה כנגד הדיבר לא תישא את שם אלוקיך לשווא. ממשיכים מעלה, והיו הדברים האלה ושיננתם לבניך וכתבתם על מזוזות ביתך. באה מסכת ברכות וכותבת, זה כנגד הדיבר לא תחמוד. למה כנגד לא תחמוד? כי כתוב ביתך, כתבתם על מזוזות ביתך, לא בית חבריך. תתמקד בבית שלך, תכתוב את זה על מזוזות ביתך, לא על ביתו של חבריך. זה כנגד לא תחמוד. ממשיכים, יאנו לפרשייה השנייה, והיה עם שמו תשמוע, ונתתי מרצר ארצכם בעיתו, יורה מלקוש, ואספת דגנך. ופה מגיע הדיבר, לא תגנוב. למה לא תגנוב? מה קשור לדגנך, לא תגנוב? אותו דבר עם ביתך. את דגנך ולא דגנו של חבריך. תתמקד בשדה שלך, לא בשדה של חבריך. הנה לא תגנוב בתוך זה. וממשיכים, וחרף השם בכם, ועצר את השמיים, והאדמה לא תיתן טיבולה, ועבדתם מהרה. ופה מגיע הדיבר, לא תרצח. מה זה ועבדתם מהרה? כתוב בפירוש במסכת ברכות, מי שרוצח נרצח. הסיבה שאתם עשיתם את כל מה שעשיתם, זה היה בעצם, כמו שדיברנו מקודם, שדיברנו על רצח, זה לא תמיד רצח לשחוט מישהו, אלא אפשר לרצוח גם בדרכים אחרות, להלבין אנשים, לבייש, להלבין פני אנשים, לבייש אנשים וכו' וכו'.
אם אתם תעשו את זה, אם לא תנהגו אחד בשני כמו שצריך, אם לא תהיה ואהבת לרעך כמוך, ולא יהיה כבוד ביניכם, ותביישו אחד את השני, ותרצחו אחד את השני, אז גם הארץ שלכם היא לא תוכל להמשיך להתקיים. לא יהיה גשם ולא יהיה יבול, כי, ואתם עבדתם מהרה. זאת אומרת, אתם תאבדו, תלכו לאיבוד, לא תהיו יותר. כי אתם רצחתם ולכן אתם נרצחים. זה מידה כנגד מידה. וזה ממשיך, ממשיך, ממשיך. וכתבתם על מזוד ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם. זה ממש כנגד הדיבר כפשוטו, קבל את אביך ואת אמך. ימיכם וימי בניכם. כי הוא מבטיח לנו שאם אנחנו נכבד את ההורים שלנו, ירבו ימינו על פני האדמה. אז פה בתוך הקריאת שמה, נמצא הדיבר, כבד את אביך ואת אמך. ממשיכים הלאה, אנחנו בפרשייה השלישית, פרשיית ציצית. והיה לכם את ציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות עוניו, ועשיתם אותם ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כאן מגיע הדיבר, לא תנאף. מה קשור לא לטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם ללא תנאף? מה הקשר בין שני הדברים? כתוב במסכת ברכות, אמר רבי לוי, ליבה ועינה טרין סרסורים בחטאה. מה זה אומר? הלב והעין שני סרסורים לחטא. למה? כי הלב חושק והעין חומדת. והם שניהם מסיתים את אותנו, את בני האדם, לחטוא. לחטוא זה במובן של לפספס, לפספס את העיקר. אנחנו רואים וחומדים דברים שאנחנו לא אמורים לרצות ולחמוד. זה לא שייך אלינו. אוקיי? הוא אומר, אם אתה, הקדוש ברוך כאילו אומר, אם הבאת לי לבך ועיניך, אני יודע שאתה שייך לי. אבל אם אתה מתחיל להסתכל עם העיניים שלך למקומות אחרים, ועם הלב שלך אתה רוצה דברים אחרים, אתה כבר לא שייך לי יותר. אז זה כעניין של הנאמנות שלא לנעוף. וממשיכים הלאה, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, ופה מגיע הדיבר של זכור, תזכרו, זכור את יום השבת. למען תזכרו, רבי אומר, זו מצוות שבת, שהיא שקולה כנגד כל מצוותיה של תורה, כי כתוב, ואת שבת, בנחמיה כתוב, ואת שבת קודשך הודעת עליהם, ומצוות וחוקים ותורה ציווית עליהם ביד משה עבדך. להודיעך, זה כתוב במסכת ברכות, שמצוות שבת שקולה כנגד כל מצוות התורה כולה. והדיבר האחרון, העשירי, אני אשם אלוקכם, מה שרוצה למרת להם ללכות לכם אלוקים, אני אלוקכם אמת. ובמילה אמת מופיע הדיבר העשירי, לא לפי הסדר של הדיברות, כן, אבל מספר 10, זה הדיבר התשיעי, אבל זה מספר 10 אצלנו, לא תענה ברעך עד שקר. וכתוב, והשם אלוקים אמת, זה מירמיהו, ומהו אמת? אמר רבי אבון שהוא אלוקים חיים ומלך העולם, זאת האמת. אמר רבי לוי, אמר הקדוש ברוך הוא, אם העדת לחברך עדות שקר, מעלה אני עליך כאילו העדת עליי שלא בראתי שמיים וארץ. מכיוון שזה אני, כן, השם אלוקיך, ומכיוון שבזה כאן תמונות, כאן כל המצוות כולן, אומרת, אם אתה מעיד נגד החבר שלך עדות שקר, זה כאילו אתה אומר עליי שלא בראתי שמיים וארץ. עד כדי כך העניין הזה חמור. אז אנחנו פתאום רואים ומבינים שבתוך קריאת שמע יש דברים שאפילו לא ידענו שקיימים. חשבנו שזה סתם, קריאת שמע, קוראים שמע, זה דבר חשוב לקחת על עצמנו עול של הקדוש ברוך הוא, להכיר בזה שיש קדוש ברוך הוא אחד, ולקרוא ולהתחבר ולהתפלל, אבל יש בזה הרבה יותר, כי בתוך הדבר הזה נמצאת התמצית של התורה, שקיבלנו במעמד הר סיני, פשוט מדהים בעיניי. שעוד משהו בתוך קריאת שמע, לא רק עשרת הדיברות חבויות בהם, אלא יש בתוך עשרת בתוך קריאת שמע הגנה מבחינת רפואה מושלמת לבן אדם. כמו שאמרנו, יש שלוש פרשיות. הפרשייה הראשונה מתחילה בפסוק הידוע שאמרו השבטים ליעקב אביהם לפני שהוא ברך אותם לפני מותו. הם אמרו להם, שמע ישראל, ישראל זה שמו של יעקב אבינו,
השם אלוקינו השם אחד, אל תדאג, אנחנו איתך, אנחנו בדרכך, ונמשיך ללכת בדרכך, מה שהנחלת לנו, אנחנו ממשיכים ללכת עם זה. הלאה, אנחנו מכריזים פה אחד, אין בינינו אף אחד שסתה מדרך האמונה התמימה באלוקים. ועל זה ענה להם יעקב אבינו בהנחת רווחה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואכן כשאנחנו אומרים את קריאת שמע, למרות שבמקור שקראנו עכשיו הפסוק הזה לא מופיע, אנחנו משלבים אותו בתוך הקריאת שמע בלחש, מיד אחרי שאנחנו אומרים שמע ולפני שאנחנו אומרים ואהבת. כאילו בין שמע לואהבת אנחנו אומרים בלחש ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ומשם אנחנו עוברים לפרשייה השנייה שמתחילה והיה עם שמוע, ואז חותמים בפרשייה השלישית שמדברת על מצוות ציצית. הרב מאיר ישראל לאו כותב, קריאת שמע היא למעשה התפילה העיקרית, שכן היא היחידה שבה נצטוונו במצוות עשה מפורשת בתרי"ג מצוות מהתורה. אני אקריא לכם את זה עוד פעם. קריאת שמע היא למעשה התפילה העיקרית, שכן היא היחידה שבה נצטוונו במצוות עשה מפורשת בתרי"ג מצוות התורה. כל התפילות האחרות, למעט ברכת המזון, מקורן בדברי חכמים. הן מבחינת נוסח התפילה והן מבחינת העיתוי. ואילו קריאת שמע, חובתה, ניסוחה וזמנה, מפורשים הם בתורה שבכתב. שכתוב, ושיננתם לבניך ודברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. כתוב בספר המצוות של הרמב״ם, רבי משה בן מימון, המצווה העשירית ממצוות עשה היא הציווי שנצטווינו לקרוא קריאת שמע בכל יום ערבית ושחרית. זה כתוב הרמב״ם. בפועל בקריאת שמע יש 245 מילים, מה שעכשיו קראנו. ולכן בנוסח אשכנז, מי שמתפלל יחיד בביתו מוסיף לפני שמע שלוש מילים, אל מלך נאמן, שזה גם בראשי תיבות אמן, אל מלך נאמן זה ראשי תיבות אמן. בנוסח עדות המזרח, מי שמתפלל יחיד חוזר בסוף קריאת שמע על שלושת המילים האחרונות של קריאת שמע, השם אלוקיכם אמת, חוזר עליהם עוד פעם, על שלושת המילים האלה. כך שבסך הכל מגיע מניין מספר המילים של קריאת שמע ל-248. ולמה זה חשוב? כי מכיוון שבתפילה היחידה שנצטווינו עליה מהתורה, יש 248 מילים שזה נגד רמח האיברים שלנו. רמח איברי אדם. יש לנו רמח איברים ושסה גידים. 248 זה רמח. כתוב בפניני ההלכה בספר תפילת נשים, וכשאדם קורא קריאת שמע כתיקונה, כל איבר ואיבר נוטל מילה אחת ומתרפא בה. אתם קולטים? אני אקריא לכם את זה עוד פעם. כשאדם קורא קריאת שמע כתיקונה, כל איבר ואיבר נוטל מילה אחת ומתרפא בה. זאת אומרת, ה-248 מילים האלה, כל מילה היא כנגד רפואה, בריאות של איבר אחר בגוף שלנו. לא להאמין. פשוט לא להאמין. אני מלם. שכל אחת שאנחנו קוראות את קריאת שמע, אנחנו בעצם מכניסות רפואה לתוך הגוף שלנו. מרפאות את האיברים שלנו. אם באמצעות קריאת שמע. בזה שקוראים, מתרכזים במילים של, של התפילה. של, על מה, במה שאנחנו אומרים. ביום ובלילה. על פי אותו ספר פניני הלכה, ספר תפילת נשים, אפשר לומר שכיוון שרמח האיברים משותפים לכל בני האדם, העיקר הוא להשפיע להם ברכה, ומתוך כך תימשך ברכה גם לאיברי המיוחדים של האישה. כאילו על פניו, מכיוון שאנחנו כולנו בני אדם ורמח איברים יש לכל בני האדם, גם אישה שאומרת את קריאת שמע, למרות שיש לה יותר איברים מ-248, כי יש לה יותר איברים ממה שיש לגבר, גם האיברים המיוחדים של האישה יתברכו מתוך עצם העניין הזה. אבל
למנהג ספרד אמרנו, כל מי שמתפלל יחיד חוזר ואומר השם אלוקיכם אמת. והוא אומר כאן בתי ספר תפילה, ממילא כך ראוי שאישה תנהג. כן, למנהג הספרדים, טוב שתאמר את שניהם. גם אלך מלך נאמן לפני שהיא מתחילה את קריאת שמה, וגם בסוף תחזור על שלושת המילים האחרונות, השם אלוקיכם אמת, וכך היא תאמר רנב מילים כנגד דבריה. 252. כי מה הם כותבים במסכת בכורות? שנוספו בה ברחמה, שני צירים ושתי דלתות, יש לה עוד רחם ושתי שחלות ושתי שחצוצרות וצבא הרחם, זה שישה איברים נוספים שאין לגבר. אז אם אישה מתפללת לבד, אם לפני קריאת שמה אומרת, מוסיפה שלושת המילים אל מלך נאמן, ובסוף קריאת שמה מוסיפה, חוזרת לשלושת המילים האחרונות השם אלוקיכם אמת, והיא בעצם מכסה את כל איבריה, לכל איבר ואיבר. זאת, אני מאוד התלהבתי מזה. אז למדנו, נסברנו קודם שמעמד הר סיני מתואר עוד הפעם כחתונה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשלוחות הברית הם הכתובה, והתורה היא הטבעת, ורסטיך וכו' וכו'. אז עכשיו אנחנו במערכת יחסים מאוד מיוחדת, ואנחנו כמובן לומדים מזה ולוקחים את זה שכמובן יש הוראה לזוגיות הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו. הרבנית אסתר פיקרסקי, אישה מקסימה, היא שליחה של הרבי בתל אביב, והכינה סדרה של 10 סרטונים קצרים על פי שיחה של הרבי מלובביץ' ועל פי הניסיון המצטבר שלה עם מדריכה של חתנים וקלות ועובדת עם זוגות הרבה מאוד, והכינה 10 הדיברות לחיי נישואים. אז אני על פי מה שהיא הכינה, אני גם הוספתי משלי, אבל אני הולכת, מבססת את הדברים על העבודה שהיא עשתה. אז היא קודם כל אומרת, מה שכבר אמרנו, שכמובן שתי הדיברות הראשונות ששמענו, הם היסוד והבסיס לשתי הדיברות, לכל שאר הדיברות, ואנחנו צריכים להתייחס לשתי הדיברות הראשונות האלה גם כיסוד ובסיס של חיי נישואים. אז מה זה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים? בזוגיות זה אומר, אני בעלך ואת אשתי, אנוכי, אנוכי אשתך, אנוכי בעלך, כן? ולמה זה כל כך חשוב לדעת את זה בתוך חיי הנישואים? כתוב במשנה, אין שמחה כהתרת ספקות. כשבני הזוג יש להם ביטחון בתוך חיי הנישואים שלהם, שהם יודעים שבעלי הוא שלי ובעלי יודע שאני שלו, יש שמחה בתוך חיי הנישואים, אין שום ספק שהוא לא שלי ואני לא שלו. או לעומת זאת, אנשים שמתחתנים ואז פתאום כזה הם לא בטוחים, אולי בחרתי לא נכון, אולי זה לא המיועד שלי, אולי זה לא המיועדת שלי, אולי יש ספק האם באמת היה, או שאולי בהתחלה היה לנו טוב ועכשיו אנחנו כבר הרבה שנים נשואים וזה כבר לא מה שהיה פעם. אז מתחילים להיכנס ספקות בתוך החיים, וכשיש ספקות, השמחה יוצאת. אין שמחה כהתרת ספקות. צריכים להתיר את הספק ולזכור שבעצם הבחירה היא החלטה. הבחירה באנוכי השם אלוקיך היא החלטה, והבחירה שלנו בבני הזוג שלנו גם היא החלטה. עם כל כמה שזה נשמע קר ולא רומנטי, אבל זה מה שמחזיק את הקשר. כמו שאמרתי, להיזכר כל בוקר מחדש. כל בוקר מחדש שאנחנו קמים וקוראים, נזכרים מחדש בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, באותו אופן כל בוקר מחדש צריך להיזכר בקשר שלנו עם בני הזוג שלנו. להיזכר למה אנחנו פה ולמה בחרתי להיות פה, ומפה אפשר להתחיל לבנות. כל זמן שיש ספק, קשה לבנות על זה משהו, זה בסיס רעוע, קשה לשמוח. וכל מיני שיש ספק גם לא משקיעים בזה, כי אולי זה תכף ייגמר. אז הבחירה צריכה להיות רק ברגע שמסירים את הספק, שממגרים אותו, ורק אז אפשר לבנות. כתוב על המילה אנוכי, שזה ראשי תיבות, אנא נפשי כתבי תיהבית. מה זה אומר? אני
את נפשי כתבתי בתוך עשרת הדיברות שבתורה. זה מה שכותב, אומר לנו הקדוש ברוך הוא על המילה אנוכי. אנה כתבית, אנה נפשי כתבית יהבית. אני את נפשי שמתי בתוך עשרת הדיברות שבתוך התורה. גם אנחנו בתוך חיי הנישואים שלנו צריכים את הנפש שלנו לשים בתוך הזוגיות שלנו. התחתנו. זה לא עוד משהו מכל הדברים שאני עסוקה בהם בכל היום, אלא זה צריך להיות דבר שבו אני מושקעת הכי הרבה מבחינה נפשית. הנישואים צריכים להיות הדבר הכי חשוב, סולם העדיפות הכי חשוב שלנו, להכניס את הלב ואת הנשמה לתוך הזוגיות. אוקיי? אז שתי הדיברות הראשונות, כמו שאמרנו, הם הבסיס. אז שלא יהיה לנו ספק מי הבעל שלנו, ושלא יהיה לנו ספק במי האישה שלנו, ושנהיה שמחים עם ההחלטה, והראייה החיובית זאת תיתן לנו כוח להשקיע עוד ועוד בתוך הקשר. הדיבר השני, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. הלא, לא יהיה לך, אנחנו כאן בעניין של לשלול משהו. מה אנחנו צריכים לשלול בעצם? את ההשוואה. את ההשוואה למשהו אחר. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, אל תשווה אותי לכל מיני פסלים ודברים אחרים, כי אם אתה תשווה אותי לכל מיני דברים אחרים, הדברים האחרים יראו לך תמיד יותר טוב ממני. זה תמיד ככה, כן? שאנחנו, פתאום חברה מספרת לנו על הבעל שלה שהוא קנה לה ועשה לה, ואז פתאום אנחנו חושבות על הבעל, למה הבעל שלי לא קונה לי ועושה לי, או הפוך, חבר מספר לבעל שלך על אשתו, שקנתה, שעשתה לו והכינה לו, והבעל שלה חושב לעצמו, למה אשתי לא עושה לי? למה אשתי לא מכינה לי? זאת אומרת, ברגע שמתחילים להשוות את בני הזוג שלנו לבני זוג אחרים, אנחנו יוצאים מופסדים בעניין הזה. פתאום זה לא, הוא לא משתווה. ההשוואה יוצרת חוסר, ופתאום הנישואים נהיים בסכנה. אז הנוכי השם זה להוציא את הספק, ולא יהיה לך זה להוציא את ההשוואות, כן? להוציא את ההשוואות, כי כשאנחנו הולכים להשוואות, הערך של מה שיש לנו הולך ויורד. תמיד מה שיש לאחרים נראה יותר נוצץ. הדשא של השכן ירוק יותר. הדיבר השלישי, לא תישא את שם אלוקיך לשווא. אנחנו מדברים כאן בעצם על דיבורים לשווא. דיבורים לשווא איפה? מחוץ לבית. זה טוב שיש חבר או חברה, או לבעל חבר ולאישה חברה, שאיתם אפשר לדבר על דברים שיושבים על הלב, בכל מה שקשור לזוגיות. אבל צריכים לשים לב, כשאנחנו מחוץ לבית, מה יוצא לנו מהפה ומה אנחנו אומרים על בני הזוג שלנו. לפעמים אנחנו יוצאים מהבית ויושב לנו בלב משהו, ואז פוגשים מישהו שבכלל לא קשור אלינו בקשר מאוד קרוב, ובום יוצא לנו מהפה משהו שלא אמור לצאת. כן? סתם דיבורים על בני הזוג, בלי לחשוב מה זה עושה. האם זה מועיל לחיי הנישואים שלי אם אני אגיד את מה שאני אומרת? זה לא באמת שיחה מלב אליו. מה האנשים האלה שעכשיו שמרו אתכם, מה הם יעשו עם המידע הזה? יכולים לעשות עם זה דברים לא טובים יכולים לקרות עם זה. אז תשמרו על הזוגיות שלכם בזה שלא תדברו דברים סתם עם אנשים סתם. זה דבר, זה לא תיסה. זכור את יום השבת לקודשו. איך אנחנו מלבישים את זה לתוך לחיי הנישואים. זכור מהמילה זיכרון. אחד הדברים, דיברנו על זה גם בנוגע לילדים, ילדים אוהבים נורא שמספרים להם על מה היה פעם. הם רוצים, הם אלה שסוחבים את הזיכרון המשפחתי. של מה היה ומאיפה הם באו ומאיפה הסבים באו ולאן אני שייך ומאיפה אני בא. חשוב מאוד ליצור לזוגיות ולמשפחה מאגר של זיכרונות חיוביים וטובים, שברגעים קשים, בזמנים קשים, יהיה לנו לאן ללכת ולהיזכר איפה היה לנו טוב ואיפה נהננו ומה בעצם בונה אותנו, כל הדברים הטובים האלה, הדברים היפים האלה, החוויות הטובות שלנו. לשלוף כאילו, כמו לשלוף תמונות מהזיכרונות שלנו, ולתת לתמונות האלה ולזיכרונות האלה בעצם להעשיר את החיים שלנו ולהחזיק אותם בזמנים שיהיה לנו טיפה יותר קשה. סיפרתי לכם כבר שהרבה פעמים שמגיעים אליי זוגות, ובדרך כלל שמגיעים אליי זה כבר במצב לא טוב לצערי, וכל אחד יושב וטוען את התחילים, לפעמים כולם חושבים שאני בבית משפט ואני השופט.
כל אחד מספר לי את הצד שלו, כאילו שיש כאן צדדים. הם עוד לא מבינים שהם בצד אחד ואני בצד השני, ולא שני צדדים הם. וכשהם מדברים וקשה להם מאוד, ויושב להם הרבה אחד על השני, הרבה טענות ומענות וכאבים, הרבה פעמים אני שואלת אותם, ספרו לי איך נפגשתם, ובשנייה האווירה משתנה. בשנייה האווירה משתנה. היא מחייכת, והוא מחייך, והיא מסתכלת עליו, הוא מסתכל עליה, כי הם זוכרים שפעם היה מאוד טוב. אז הזיכרונות האלה חשובים. צריכים גם לדעת להמשיך אותם, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל הזיכרונות האלה הם חשובים, וצריכים לשמור אותם ולשמר אותם. אז זכור את יום השבת. איך אנחנו משמרים את הזיכרונות האלה? בזה שאנחנו יוצרים לעצמנו זיכרונות חדשים כל הזמן. לא נשענים על הדייטים שיצאנו פעם, ואז היה לנו כזה כיף, ואז כל כך נהננו אחד מהשני, ואז היה לנו כל כך טוב להיות אחד עם השני, והקדשנו זמן אחד לשני, אלא דואגים לשבות כל שבוע ביחד, לצאת לדייט. הדייטים האלה זה השבת שלנו. זה מה ששומר על הקשר, זה מה שמייצר את הזיכרונות המיוחדים האלה שיש בינינו, בין בני הזוג. זה לא צריך להיות נסיעה לחופשה לאקפולקו, אפשר לצאת להליכה משותפת, אפשר לשבת בגינה, לקוס קפה, אפשר לשבת בחדר סתם ולקשקש. העיקר להקדיש זמן לעשות, לשבות מכל השאר ולהתפנות אחד לשני, כן? בלי מחשב, בלי טלפון, בלי שום דבר, רק אחד עם השני להיות, כמו שאמרנו מקודם על השבת עצמה. ולקדשו, זכור את יום השבת לקודשו, לזכור שהקשר הזה בינינו הוא קדוש. זה לא סתם כמו שעומדים בחופה והוא שואל, האם את מוכנה לקחת אותו לבעלך? והיא רגע תחשוב על זה ותגיד, כן, למה לא? יאללה, בוא ננסה. כאילו, זה לא עובד ככה. צריכים להבין שהדבר הזה הוא קדוש, הוא מקודש, ואנחנו התחייבנו עליו, ואם אנחנו התחייבנו עליו והוא מקודש והוא חשוב, אז צריכים לשמור עליו. זה יצליח אם נשמור עליו, אם זה יהיה מספיק חשוב. לא לזלזל בדבר הזה, ליצור זיכרונות טובים, לשבות ביחד ולזכור שהקשר הזה בינינו הוא קדוש. כבד את אביך ואת אמך, מה הקשר לנישואים של חיי הנישואים? הרבה פעמים הורים של הבעל והאישה יכולים מאוד לעזור, והרבה פעמים יכולים גם מאוד להזיק. אז לפעמים גם באמת צריך להתרחק מההורים כדי לשמר את הזוגיות ולכבד מרחוק. אבל צריכים לזכור שאיך שאנחנו מתייחסים להורים שלנו, הילדים שלנו רואים, וככה הם יתייחסו אלינו אחר כך. אז בזה שאנחנו, באופן שבו אנחנו מתנהגים להורים שלנו, אנחנו בעצם מלמדים את הילדים שלנו, איך הם אמורים יהיו להתייחס אלינו כשאנחנו נתבגר. אז צריכים לזכור את זה טוב טוב, אנחנו הדוגמה, וכבוד זה דבר חשוב שיהיה גם אחד לשני. זה לא רק אבא ואמא, אלא אבא ואמא זה גם בתוך הזוגיות, הבני הזוג הם אבא ואמא, לא רק אבא ואמא של המקור, אלא הם האבא והאמא. אז צריכים לכבד גם אחד את השני. האבא צריך לכבד את האמא, ואמא צריכה לכבד את אבא, כי גם זה מלמד את הילדים איך להתייחס אחד לשני, וגם זה מלמד את הילדים איך כשהם יגדלו הם יתייחסו לבני הזוג שלהם. אם הם רואים בני הורים שמכבדים אחד את השני, יש סיכוי טוב שההורות שלהם והזוגיות שלהם תהיה כזאת שתכבד גם כן אחד את השני. כן? ודבר נוסף לגבי אבא ואמא, בחסידות אבא זה חוכמה ואמא זה רגשות, לפי החסידות. וכשאנחנו מדברים כבד את אביך ואת אמך, זה אומר לכבד את כל האדם, גם את השכל וגם את הרגשות. הרבה פעמים זוגות יכולים לבוא ולהגיד, היא נורא דרמטית, היא נורא רגשנית, היא מאוד ננני. אוקיי, בסדר, זה חלק אחד שלה, אבל יש לה גם חלק אחר.
אז צריכים לכבד גם את החלקים, גם את החלק הזה וגם את החלק השני. או מי שיכולה לטעון על הבעל שלה, הוא מאוד קר בראש, הוא מאוד רציונלי, הוא מאוד ישר חותך דברים, הוא מאוד אנליטי. אוקיי, בסדר, אבל בוא נכבד את כולו כיחידה אחת ולא נסתכל רק על חלק שלו, אלא לכבד את כל האדם כולו. לא תרצח, דיברנו על זה כשדיברנו על על עשרת הדיברות עצמם, על דיברנו על העניין של לבייש, על העניין של להלבין פניו של בן אדם, לא לעשות צחוק, לא לפגוע, לא לבייש, לפעמים לא לספר לאנשים דברים אישיים, ואחר כך יעמיד, קרה לי שכאילו זוג כאן שהוא מאוד נפגע, שהם ישבו אצל זוג חברים ופתאום האישה, של, לא שלו, של הזוג, שהם פתאום מספרת לו על משהו מאוד אינטימי שקשור אליו ואל אשתו, שהוא בכלל לא ידע שאשתו סיפרה. שהוא נשתל במקום, הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו, מרוב בושה. את צריכים להיזהר. לא לבייש, לבנות את הבני זוג שלנו, להוציא מהם את הפוטנציאל, לבנות אותם בצורה טובה, לא לבייש אותם, לא להעביר את המסר של אתה לא מוצלח, אתה לא טוב, בגלל שאת לא מקבלת את כל מה שאת רוצה מתוך מערכת יחסים, או להפך, להעביר לה את המסר שהיא לא טובה ולא מוצלחת, ולא לאפשר לה לגדול, בגלל שאתה לא, אתה חושב שמגיע לך יותר מהקשר הזה, ולא מוצא חן בעיניך מה שאתה מקבל. יותר כבוד קצת אחד לשני, ולא לבייש אחד את השני. לא תנאף, זה מאוד ברור, אנחנו צריכים להיות נאמנים אחד לשני, זה קשור גם למה שדיברנו קודם, להיות נאמנות זה גם עניין של לשמור על דברים שנאמרים בבית, שישארו בבית, what happened in Vegas, stays in Vegas, גם בבית ככה צריך להיות. שיהיה נאמנות לבית שלנו, למשפחה שלנו, שיש דברים שנשארים תוך הבית ולא יוצאים החוצה, לא מעבירים החוצה. זה גם קשור לצניעות, לשמור על הצניעות, קצת בושה. קצת, לא כל דבר צריך לנפנף בחוץ. לא תגנוב, גם דיברנו על זה מקודם שדיברנו על עשרת הדיברות. ובעניין הזה של זוגיות, יש כאן עניין גם של גניבת זכויות, כאילו זכויות יוצרים. אף אחד מאיתנו בזוגיות לא הגיע להצלחה ולסגזוג בלי שהשני יתמוך בו. אם הגעתי להצלחה ולסגזוג בחיים הפרטיים שלי, זה בגלל שיש מישהו בצד השני שתמך בי ועזר לי ואפשר לי להגיע לאן שאני מגיע. אם הבעל יש לו עסק מצליח, זה בגלל שאשתו אפשרה לו להגיע למקום הזה. כי היא דאגה מאחורי הקלעים לזה שיהיה לו את הזמן ואת הפניות להשקיע בתוך העסק הזה, שהעסק הזה יגדל ויסגשג. והיא נתנה לו את הכוחות ואת הביטחון לעשות את מה שהוא צריך. ולהפך, אישה שהצליחה ומצליחה בחיים שלה ועושה, מגיעה להישגים ועושה דברים, לא משנה באיזה תחום, גם היא הצליחה להגיע לאן שלך, בגלל שהיה מישהו מאחורה שדחף והאמין בה, וגם נתן לה את הזמן, פינה לה את הזמן שהיא תוכל לעשות. אז בהזדמנות זו אני רוצה להודיע שאני מאוד מודה לבעלי ולילדים שמאפשרים לי כבר כמה שנים טובות כל יום שלישי להסתגר בחדר ולהכין שיעור. לא שבקשים ממני אוכל, ולא שואלים אותי מה עם הכביסה, ונושאים לי שקט שאני אוכל לעבוד ולהכין שיעור. בלעדיהם זה לא היה, אני לא הייתי יכולה, באמת כל הכבוד להם. זה לא... אז לא לגנוב את הקרדיט שמגיע לצד השני. כשמגיע לתת קרדיט, לבוא ולהגיד תודה. לתת קרדיט. לא תענה ברעך עד שקר, אז בעניין שלנו של זוגיות אנחנו נצטפק בשתי המילים הראשונות, לא תענה. לא תמיד צריך לענות, לא תמיד צריכים להגיד את המילה האחרונה, לפעמים אפשר פשוט לשתוק, לא לענות, די, שוש, שקט, די, פשוט לעזוב. האיש אוהב ישר לתת מענה ותשובה, לכל דבר, לפתור את הבעיה, והיא בכלל רק רוצה שיקשיבו לה. אל תענה, תשתוק, תן לה לדבר. והיא לפעמים, מרוב שהיא מתוסכלת מזה שהוא לא מאפשר לה לדבר,
אז היא גם מתחילה להגיד כל מיני דברים שהיא לא צריכה להגיד, כי היא פגועה באותו רגע. די, תשתקו, נו. אתם לוקחים את זה למקומות לא טובים. תחשבו שנייה. לא תענה. לכתוב בגדול מעל הדלת, לא תענה. לא לענות. שקט. לא תחמוד, דיברנו על זה גם כן, על לא לחמוד. לחמוד זה לקנה, זה לרצות משהו שיש למישהו אחר. ולפעמים בתוך זוגיות זה מגיע לביטוי בצורה מאוד לא נעימה. לפעמים זה כזה בצחוקים, כן? דיברנו על הצחוקים האלה מקודם, אבל הרבה פעמים יש בתוך הבית, בין הבעל והאישה, תחרות. מי תורם יותר, מי עושה יותר, מי מרוויח יותר, את מי הילדים אוהבים יותר, ואפילו תחרות על מי סובל יותר, למי קשה יותר. יש תחרות. תחרות בין בני הזוג גורמת דפנטי לתחרות בין הילדים. אם אתם רואים שהילדים שלכם בתחרות, תדעו שהתחרות הם רואים אצלכם. זה ביחס ישר, אחד לאחד. מי שבאמת שמח עם עצמו ומסופק עם החיים של עצמו, מפרגן להצלחה של מישהו אחר. גם אם זה הבן זוג שלו. מי שלא שמח עם עצמו מקנה במה שיש לאחר, כי הוא חושב שאם יהיה לי את מה שיש לאחר, אז יהיה לי שמח, יהיה לי טוב, יהיה לי כיף, יהיה לי דעים. אבל זה לא נכון, כי השמחה לא מגיעה מזה שיהיה לי משהו שיש למישהו אחר. השמחה מגיעה מזה שטוב לי מה שיש לי. אז אל תחמדו, אל תקנאו. תחבבו את עצמכם ותהיו שמחים עם מי שאתם ועם מה שיש לכם ותעבדו על לעשות את התפקיד שלכם הכי טוב שאתם יכולים. להתחבר לקדוש ברוך הוא, להתחבר אל עצמכם, להתחבר למקור הכוח שלכם ולעשות את הכי טוב שאתם יכולים. לא להשוות, לא להתחרות, לכבד אחד את השני, לא לגנוב, לא לבייש, לא לרצוח, לא לדבר סתם לשווא, להיות נאמנים. לקיים את עשרת הדיברות של הקדוש ברוך הוא ואת עשרת הדיברות של חיי הנישואים. זהו, זה השיעור שלנו להיום. השיר שבחרתי להיום הוא נמצא בשם של השיעור. להיזכר כל בוקר מחדש, אבל זה לא השם של השיר. השם של השיר זה להיוולד כל בוקר מחדש. השיר של אהוד מנור ונורית הירש בביצוע של אילנית. אנחנו צריכים לזכור שכדי לשמור על מערכת יחסים קרובה ואינטימית, לא משנה עם מי, כדי שזה יהיה דבוק, כדי שזה יהיה קרוב, חייבים מאמץ יומיומי מודע. זה חייב להיות, זה לא בא אוטומטית, זה לא קורה מאליו. צריכים לעבוד על זה, להתאמץ על זה מאוד. חייבים כל בוקר להיזכר מחדש. חייבים להיזכר למה בחרנו בבן זוג האלה, מה גרם לנו להתאהב בהם מלכתחילה. לזכור שזוגיות זה עניין של בחירה, אנחנו בוחרים, ולהיזכר כל יום מחדש למה בחרנו ולמה אנו פה, למה אנחנו פה, ולבחור שוב פה מחדש. את התזכורת הזאת עוזרת לנו לזכור קריאת שמה, כי זה מזכיר לנו מה אנחנו צריכים לזכור. את עשרת הדיברות, את החתונה הפרטית שלנו, חתונה שלנו עם הקדוש ברוך, חתונה הפרטית שלנו, מה באמת חשוב, מה באמת נחוץ לשמירה על בית, על קשר ועל זוגיות. אז השיר להיוולד כל בוקר מחדש זה התפרסם ב-1974 אחרי מלחמת יום כיפור, וזה בעצם שיר אהבה למדינה. הוא שיר יפה מאוד, ואנחנו נשמע אותו עכשיו. אני אקריא לכם את המילים. להיוולד כל בוקר מחדש עם כל מילת פרידה למות מעט ולהביא אל העולם עוד בן ובת בארץ של חלב מרור ודבש, ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמיים, לכאוב אותך ושוב להתאהב, לשאת חלום מבטן מדורות, לשאול באביבייך נחמה, לחיות על פניו בתוככי האדמה הנוראה והיפה הזאת, ללכת שבי אחרייך. אם ערב הד קולנו יעלה מבוקר יום אלינו יבוא, ופדיוננו יראה עם בו ארבו, מתי סוכת שלומך עלינו תגלה. ללכת שבי אחרייך. בחרתי בביצוע של אילנית מ-2011 בפסטיבל אין גב. אז אנחנו עכשיו נעבור, אם אני אצליח. לא, ככה אני צריכה לעשות. רגע. למה אני אף פעם לא רואה את זה? שנייה רגע.
שנייה, רגע, רגע. הנה, ראיתי את זה. אני אעשה ווליום הכי גבוה שתוכלו לשמוע.